שמח ונרגש להיות פה לישראל. מבחינתי זה לסגור מעגל מאוד מאוד חשוב, מפורץ דרך. מכאן ואילך אנחנו צועדים צעד נוסף קדימה. וכל זה לטובת עתיד טוב יותר לצעירים עם מקום עבודה איכותי מכבד שאפשר לחיות איתו. פארק ההייטק עצמו נמצא ממש בשלבים. לקראת השיווק אנחנו נפגשים עם חברות מהגדולות במשק. יש עניין גדול, שיטת השיווק שלו היא מאוד ייחודית, פיתוח של אקוסיסטם שיתמוך בפארק ההייטק, ואין ספק שההכשרות זה הבסיס. תודה רבה לכל צוות של היחידה ללימודי חוץ, תודה רבה לכל הגוורדיה הזאת, זה נראה לכם פשוט, אבל להוביל פרויקט כזה ולהוציא אותו לפועל לקח לנו חצי שנה של מאבקים וגיוס תקציבי ובניית אקוסיסטם, ובאמת תודה לכל הפורום הזה, וזה רק יריית פתיחה.